אם אני מקלידה את מספר הטלפון והקלדתי עם 0 אבל לא שמתי את המקף, ברגע שאני אלחץ על Enter, כמובן שה-0 נעלם כי אין מספר שמתחיל ב-0. אם אני ארצה לקבל בעיצוב גם את ה-0 בהתחלה וגם את המקף, אני יכולה להכיל את העיצוב הזה מראש, לבנות את העיצוב הזה ולשמור אותו. איך עושים את זה? שימו לב שבכרטיסיית בית, בקבוצה של סגנונות, יש לנו כאן את הסגנונות תא. אתם רואים שיש פה כל מיני עיצובים מובנים. ובנוסף, יש כאן אזור שנקרא התאמה אישית, שהוא קיים רק לאחר שאנחנו מוסיפים איזשהו עיצוב שהתאמנו לבד, שכתבנו לבד. במקרה הזה הכנתי עיצוב למספר טלפון. אני עושה על זה קליק, וקיבלנו כאן את העיצוב הרצוי, מתחיל ב-0 ויש מקף. אני רוצה להראות לכם עכשיו איך אני בונה את העיצוב הזה. אז קודם כל, אני אנקה את העיצוב, אני אמחק אותו. אני באה על השם של העיצוב שבניתי, קליק ימני, ובפקודות שנפתחות אני מבקשת מחק. שימו לב שאין יותר אזור של התאמה אישית ואין את העיצוב שעשיתי. חזרנו חזרה לברירת המחדל. ועכשיו אני מתחילה מההתחלה. ניגשים כאן, למקום הזה, סגנון תא חדש. אני עושה על זה קליק. נפתח פה חלון. אני כותבת את השם של העיצוב, השם של הסגנון טלפון, ואני לוחצת כאן על לחצן של העיצוב, נפתח לי החלון. אני הולכת למותאם אישית, ואני מסמנת כאן, מנקה, וכאן אני אשים את העיצוב שאני רוצה. ומה אמרנו? אנחנו רוצים עיצוב שמתחיל בספרה 0, תמיד. אחרי זה אנחנו רוצים שתי ספרות. את זה מייצג שתי הסולמיות. אנחנו רוצים מקף, ואחרי המקף אנחנו רוצים שוב פעם 7 ספרות, ושוב את ה7 ספרות כלשהן מייצגות כאן הסולמיות. אז אמרנו שאנחנו רוצים 0, 2 מקומות, מקף ועוד 7 מקומות. אישור ואישור. ועכשיו ברגע שאני אבחר את הסגנון הזה, על תא שכבר הקלטתי בו מספר, שימו לב שיש לי כאן התאמה אישית, טלפון, אני עושה קליק, והנה עיצוב. בואו ננסה את זה למספר של בזק. הנה המספר בלי ה-0. אם אני עכשיו אכיל את העיצוב, בואו ניקח עיצוב שכבר יש פה, נעשה לו העתק הדבק, והנה העיצוב. אוקיי? אז אנחנו יכולים להכין מראש עיצוב, נמצא כאן בסגנונות של התא, יש לנו כאן התאמה אישית. עכשיו, העיצוב הזה בהתאמה אישית נמצא רק בקובץ שכרגע עשיתי אותו. כרגע לקובץ הזה קוראים סגנון. אני יכולה לשמור קובץ, שם לשמור את כל הסגנונות של העיצוב שאנחנו עושים, של התאמה אישית, אפשר לעשות כאלה הרבה. ואחר כך כל פעם שאני פתחת קובץ חדש, ואני רוצה שהעיצוב הזה יופיע גם בקובץ החדש, שימו לב שאם אני נמצאת בכרטיסיית בית, סגנונות טוב, אני הולכת עכשיו, אתם רואים, אין לי כאן את העיצוב, אין התאמה אישית. אני צריכה ליצור מיזוג. הקובץ פתוח, אני נכנסת לסגנונות תא, הולכת למיזוג סגנונות, בוחרת את הקובץ שיש בו את הסגנון שאני רוצה למזג, ואישור, ועכשיו כשאני באה, הנה יש לנו כאן הטלפון. אז עד לכאן הטיפ שלנו להיום. אני אשמח מאוד אם תעבירו את הטיפ הזה גם לאנשים אחרים שעובדים עם האקסל. אני אשמח אם תשתפו אותו. אני אשמח אם תכתבו לי תגובות ותשאלו ותתעניינו גם לדברים נוספים. אני אשמח לענות על שאלות. אז נהיה בקשר. תודה ולהתראות. ביי ביי.